בהחלט קשור בכל מה שקשור בקשר בכסף ציבורי. לכאורה מוסד פרטי, כפי שאמרת, למעשה מוסד שנסמך על כספי ציבור, והראיה פעם קרס, עומד לקרוס, הציבור בסופו של יום יצטרך לשלם את החשבון. כפי שראינו את זה בכל הקריסה של החברות הציבוריות שמושקע שם כסף ציבורי, בסופו של יום מי שמשלם את החשבון זה הציבור, בין אם העמיתים, ופה ישירות כספו של משלם המיסים. מה השאלות הפתוחות מבחינתך? תראה ירון, כשמסתכלים לפחות, אתה יודע, בעיני המתבונן מהצד, כשרואים את כל מה שקורה בעשור האחרון בהדסה, ואין ספק שהדסה זה מוסד מפואר, מוסד שמטפל בעשרות אלפי אנשים, מיטב הרופאים צמחו וגדלו בהדסה. שכשאתה רואה אדם כמו פרופסור מור יוסף שמכהן שם למעלה מעשור, משאיר אחריו חורבן, חוב של כ-850,000 ש"ח, מקבל מענקים בסך 2,000,000 ש"ח, מקבל פנסיה של 75... אבל הוא אמר היום שהוא לא לקח את הבונוס הזה, זה נשאר שם. אני לא יודע את ה... לא מכיר את האמירה הזאת, אני יודע את הנתונים שמפרסמים מאנשי הדסה, אמר קפלן, הוא בן אדם אחראי, במידה והוא אומר שזה מה שההסדר נותן, אז זה מה שההסדר נותן. יש פה חבילת הטבות של מעל 12,000,000 ש"ח, והכי חמור שהדירקטוריון מאשר את זה. ותכף ניגע בפעד הדירקטוריון עם ירון. יושב דירקטוריון שמפקח על עבודת ההנהלה, יודע שהמוסד נמצא בכזה בור, מסתירים את הבור הזה. אף אחד לא יודע שקיים כזה בור. שר הבריאות אומר שהוא טיפל בהדסה בשנת 2009, אז הוא חשב שהגירעון הוא 250,000,000 שקל. פתאום מדברים על 1,250,000,000 שקל. אז בוא, תוך כדי הדברים האלה, אני רוצה להשמיע לך מתוך הדברים היום של שלמה מור יוסף, הוא מתייחס לאוצר מה ידעו, מה לא ידעו. בוא תשמע מתוך הדברים שאומר בכנסת היום. האוצר בכל הרמות, משר האוצר ומטה בתקופות שונות, היה מודע למצב הכלכלי של בית החולים ולמגמת ההידרדרות. ב-2008, אני יחד עם נשיאת הדסה, נפגשנו עם ראש הממשלה ועם שר האוצר, והצגנו בפניו את התמונה המשברית. ניתן פתרון קצר טווח, וכך הסתכם העניין. מערכת הבריאות במדינת ישראל היא ציבורית, הדסה הוא בית חולים ציבורי, האוצר קיבל, מדינת ישראל קיבלה בירושלים מערכת אשפוזית בחינם, מסגד לדח, ביקור חולים, שערי צדק, הדסה אלה ארגונים פילנטרופיים שבנו את מערכת האשפוז, וחובתו של האוצר והמדינה לתמוך ברגעי משבר משמעותיים, וכמובן בשותפו של כולם. מה אתה עונה על זה? אני אומר שבתור נאום זה מדהים. אני לא ראיתי אותו לוקח אחריות על כך שבתקופת כהונתו נוצר כזה גירעון. אני גם לא ראיתי אותו מסנחר את הדברים שלו עם עצם העובדה שהמוסד הוא מוסד ציבורי על כך שהוא מקבל כאלה משכורות. ירון, אי אפשר לרמות את כולם כל הזמן. אם שר האוצר אומר, אני יודע על 250,000,000 שקל גירעון ב-2008, ונותן תמיכה דאז, ופתאום מגלים, אף אחד לא יודע, אף אחד לא יודע, דוחות החשבונאים לא מטריעים על הזרת רווח, אף אחד לא בא ומספר שיש כזה גירעון, ואני אומר שוב, כשאתה רואה בסוף, עם איזה חבילות אנשים יוצאים מהמוסדות הציבוריים הפילנטרופיים האלה, אתה פשוט לא מאמין. אז מה צריך לעשות כאן? איזה סוג של חקירה? איזה בדיקה? מה אתם קוראים לעשות? מה אתם מצפים שיעשה? ירון, א', אני חושב שעם כל הכבוד למר מור יוסף, א', הנאמן, דור העובדה שעכשיו כל בית החולים נמצא בהקפאת הליכים, דבר ראשון צריך לסיים את ההסכם שערורייתי איתו, צריך לדרוש את הכספים, את ה-10,000,000 שקל האלה בחזרה לקופת בית החולים, זה פעם אחת. פעם שנייה, הדירקטוריון של הדסה צריך לתת דין וחשבון על כך שהוא העלים מהציבור במשך שנים רבות את המצב האמיתי של הדסה. ולצערי הרב, רום, כשאנחנו מסתכלים מה קורה במשק
חמש שנים האחרונות, כשאנחנו רואים איך כל הפירמידות נופלות ומתרסקות להם, כשאנחנו רואים איך מושמדים כל כספי הפנסיה של עם ישראל, וכשאנחנו רואים את המערכת שהייתה אמורה למנוע את כל הנפילות האלה, קרי הדירקטוריונים של כל אותם חברות ציבוריות, לרבות בתי חולים, שבהם באים הדירקטורים, אוכלים בורקס, שותים כוס קפה, מקבלים את שכר הדירקטורים שלהם, הולכים הביתה, אף אחד לא עומד על הרגליים האחוריות ומתריע על מצבי הקיצון האלה. הייתה מפולת מניות, הבנקים זכו לעזרה של הממשלה, והממשלה באיזושהי צורה הלימה אותם. זה מה שצריך לעשות עם הדסה? כן, אבל תזכור, ירון, הייתה ועדת חקירה, היו משפטים, אנשים הלכו לכלא על אותה מפולת שנעשתה ברמייה. אני כליברל שמאמין בשוק חופשי לא חושב שמדינה צריכה להעלים מוסדות. המדינה תצטרך בסופו של יום לתמוך ולעזור להדסה, אבל לא יכול להיות שיש כאן מנהלים שמקבלים שכר בקשר לביצועים שלהם, יש כאן מנהלים שטופחים לעצמם על השכם, הם אומרים שהם מנהלים מצוינים, אף אחד לא לוקח אחריות. אף אחד לא לקח אחריות על שום דבר במדינה הזאת, לרבות לא בקרייסיס הזה עכשיו של הדסה. הוא היה מנהל מצוין כפי שהוא מתאר את עצמו, הדירקטוריון היה מעולה, שר האוצר אומר שתמך, ורק הציבור ואותם 500 אומללים, אותם עובדי מנהלה שמרוויחים 5,000 שקל לחודש הביתה, הם ילכו הביתה, כי מור יוסף לוקח 75,000 שקל לחודש הביתה. זה שעוריה בסדר גודל, ולצערי הרב אנחנו רואים את זה פעם אחר פעם, ומי שמוגש לו החשבון זה הציבור, וגם פה אנחנו נצטרך בסופו של יום לצערי הרב לשלם את החשבון. אליעד שרגל, יושב ראש התנועה לאיכות השלטון, תודה רבה לך. תודה רבה לך, ירון.